שמות כף, פסוק י"ב. כבד את אביך ואת אמך. כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכו ימיך על אדמה אשר השם אלוקיך נותן לך. מדוע כבוד אב ואם יש משמעות מיוחדת לארץ ישראל? הנציב פה בעמק דבר נוגע בנקודה מאוד חשובה שמבארת לנו כאן, שגם מצוות שכליות, אף על פי שהן לכאורה מצוות התלויות בגוף, וגם מצווה שכלית. פרק ח' פסוק י"ב, עוד פעם, אנחנו רוצים. איזה פרשה שלו? יתרו. קח את החומש הגדול יותר קל לך. ככל. אנחנו מדגישים פה את הנקודה, מה שכתוב, למען יאריכו ימיך על האדמה אשר השם אלוקיך נותן לך. מדוע עניין של כיבוד אב ואם, שזה מצווה שכלית וזה מצווה תלויה בגוף ולא תלויה באדמה, בכל זאת תלויה בארץ ישראל? אז הנציב אומר שזה בא ללמד אותנו יסוד גדול, שכל התורה כולה, כמו שאומר הרמב"ן, אפילו מצוות שתלויות בגוף, עיקרם לקיים אותם בארץ ישראל. התורה היא תורת ארץ ישראל בעיקר, וגם כן אתם יכולים להיווכח בכך. שני דברים אתם יכולים להיווכח. בחוץ לארץ אף פעם אי אפשר לקיים את התורה בשלמות. הייתי בחוץ לארץ, התפללתי בבית הכנסת, בדרך כלל או לפני המניין או אחרי המניין, כי או שזה היה לפני הזמן או שהיה אחרי הזמן. באתי לבית הכנסת לשמוע קדיש וקדושה, אבל לצערי חלק גדול מהזמן הייתי צריך להתפלל לבד, כדי שיתפלל בזמן הנכון. זה דבר אחד. דבר שני, זה העניין הזה שבמציאות האווירה של ארץ ישראל משפיעה על האדם, ושאלתי הרבה בני אדם, איפה שמרתם יותר תורה, בארץ או בחוץ לארץ? בדרך כלל התשובה הייתה פשוטה, כמעט 100%, אולי 100%. בארץ ישראל שמרו יותר תורה. קדושת הארץ משפיעה על האדם יותר, לקיים את המצוות. אז לכן אפשר להגיד שזה מה שכתוב פה, למען יאריכו ימיך על האדמה אשר השם אלוקיך נותן לך. זה דבר אחד. דבר שני שאני צריך כאן עוד להוסיף, איך שאני חושב, כתוב במדרש, בפרשת דברים, רב לכם סוב את ההר הזה. אתם לא יכולים להילחם עם אדום, עצמינו עצמכם בתורה, למה? כל זמן שלאדום יש, אדום זה עשיו, מצוות שכר של כיבוד אב ואם של עשיו מפריע לנו לחזור לארץ ישראל. שמעו אותו מה שאני אומר לכם. בגמרא בקידושין יש סיפור כזה, שאלו את רב לזר עד איכן מגיע כיבוד אב ואם. מה הוא אמר להם? צאו וראו מה עשה דמה בנתינה באשקלון, הגוי באשקלון לאבא שלו. הוא לא רצה להפסיד את כיבוד אב ואם, הפסיד המון כסף. רצו לקנות אצלו את האבן שהיה חסר לחושת, והוא לא מכר להם בגלל שהמפתחות היו תחת הראש של אבא שלו ולא רצה להעיר אותו. אז הוא רצה להראות לנו, ממי לומדים כיבוד אב ואם? מהגוי, כי זה מצווה שכלית. מצווה שכלית הגוי לפעמים מקיים את זה. צאו ראו, אמר להם. זאת אומרת, צריכים לצאת מהרגילות שלנו. תמיד אנחנו לומדים, אנחנו דוגמה וסמל לעולם, ופתאום אנחנו צריכים ללמוד מגוי. לכן הוא אמר להם, צאו ראו, מה עשה דמה בנתינה לאבא שלו? כיבוד אב ואם למדנו מגוי. זה היה לזכותם של הגוי. זה הפריע לנו לחזור לארץ ישראל, כי היה להם לגוי את הזכות הזה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? ברוסיה היה פבליק מרוזוב. מה זה פבליק מרוזוב? זה אגדה, לגנדה. כן, עשו לגנדה מילד שהלשין על אבא שלו. שהוא עוסק... אינפורמר. שהוא עוסק...
ביזנס בחקלאות, הוא לא עשות ביזנס, היה אסור לפי החוק. שלטון קומוניסטי, כן. הקומוניסטים לימדו את כל הילדים להיות פאבליק מורוזוב. נגד ההורים. לימדו ברוסיה נגד ההורים. זה לבטל את המצווה של כיבוד אב ואם. זאת אומרת, בגלל זה קיבלנו את הזכות לחזור לארץ ישראל. כי בגלל פאבליק מורוזוב? בגלל פאבליק מורוזוב. תסתכלו מה שהקדוש ברוך הוא עושה. הקומוניסטים רצו שהילדים יהיו איתם, של המפלגה הקומוניסטית. הם אמרו שהסקנים ימותו והילדים יהיו קומוניסטים. חינכו את היה תעמיד את כל הילדים למדו. אז הפאבליק מורוזוב היה הדמות, סמל של רוסיה. בזכות סטרנסקי ובונד אנחנו עזרו לארץ ישראל. כי היינו אבות של... סטרנסקי היה אחד מהאבות של קומוניסטים. כן. זאת אומרת, הקומוניזם למעשה ביטל את הזכות שלהם. למה? באוקראינה סיפר לי מישהו על הכיבוד האב היה כל כך חשוב לגוי. הוא סיפר לי סיפור שאני לא הייתי יכול לעמוד בזה, בהחלט. היה סטודנט באוקראינה שעשה עבודה לאוניברסיטה, שנה וחצי עבד על זה. יום אחד הוא השאיר את זה לשולחן. אמא שלו הייתה פרימיטיבית, ראתה הרבה ניירות על השולחן, לקחה את כל הניירות וזרקה בתנור. הוא בא והייתה שואל את אמא שלו, איפה הניירות? היא אומרת, זרקתי זה בתנור, זה הפריע, זה לכלוך, זרקתי זה בתנור. אתה יודע מה הוא עשה? יצא חוצה לבכות שאמא שלו לא תראה שהוא בוכה. אמא שלו לא תצער על זה שהוא מצטער כל כך. זה גוי עשה. אני לא הייתי יכול לעשות את זה. אני בדיוק הייתי שואל את אמא, למה עשית את זה? הוא יצא חוצה לבכות שלא תראה איך שהוא בוכה. זה כיבוד אב ואם של הגוי. לכן היה צריך ביטול הזכות הזאת. כתוב, בגלל הזכות הזאת זה מעכב אותנו לחזור לארץ. לכן אני חושב שכתוב פה על האדמה, הזכות הזאת, אם אתה רוצה את ארץ ישראל, תיזהר בכיבוד אב ואם. מה? המדרש. של איש אשדודי. המדרש אומר רב לכם, הספרי אומר, שרב לכם שאין כאן מדרש, אני לא יודע איפה המדרשים פה, הייתי מראה לכם את המדרש, כתוב שם שרב לכם, בגלל, יש לה הרבה זכות. זה מישהו שהיה מור למכור את הרשתים שלו בשביל בית המדרש? היה סוחר יהלומים. גוי, סוחר יהלומים. טוב, אנחנו... אני מביא את המדרש הזה, יש לי כאן את הספר, אני כתבתי את הספר על רוסיה, אז הבאתי את המדרש שם בפנים גם עם הסיפור הזה. אמרתי שתראו שאפילו פאבליק מורוזוב חלק מהגאולה של עם ישראל. וזה מאומס פה. כתוב, מקבל את אביך ואת אמך, למען יאריכו ימיך על האדמה. שכיבוד אב ואם זה קשור לארץ ישראל. איך זה קשור? זה ככה זה. אז זה מה שרציתי, ויותר מזה יכול להיות. אם אתם תסתכלו טוב, אנחנו למעשה נלחמנו גם נגד רוסיה. רוסיה היה גוג ומגוג שלנו חלק. הרוסים נתנו כסף, יותר נתנו נשק. נשק לערבים נגדנו. לחיזבאללה. לא לחיזבאללה, למצרים, לסוריה, לעיראק, הם נתנו המון נשק. אתה חושב שארץ מגוג זה רוסיה? זה כן. מוסקבה היה אדום שלישי. אהרום שלישי, אהרום שלישי. כי שכם אמרו שיש להם נסורה, מנהרות. כן. זהו, הם קראו לעצמם רומי השלישי, והם היו נגדנו, זאת אומרת ככה. מצד אחד זה מעניין, הם היו בעד ישראל לעשות את המדינה, כי הם רצו לדחוף את האנגלים. כתוב איפה יושב המשיח, שאל רב שוע בן לוי, הגמרא בסנהדרין אומרת, שאל את אליהו הנביא, מתי יבוא המשיח? אמר לו, לך תשאל את המשיח בעצמו, שאל אותו איפה הוא נמצא?
ליד נחל. ברומי הוא אמר לו. ברומי. מה הפירוש רומי? רומי שמחריבה את עם ישראל, היא צריכה לבנות אותו. למה? כמו פרו, איפה גדל משה רבנו? מי לימד את משה רבנו להנהיג מדינה? בתיה, אבל אחר כך, פרו עצמו, בבית של פרו הוא גדל. אחשוורוש היה נגד בית המקדש, מי בנה את בית המקדש השני? הבן שלו, דריווש, הוא התחתן עם אסתר, והבן שלו בנה את בית המקדש. הקדוש ברוך הוא רוצה להראות שהוא עושה את הכל. לכן רוסיה הקימה את מדינת ישראל. היא באום דחפה את זה יותר מאמריקה. כי האמריקאים דיברו 3/4 שעה באום למה לא לתת את ארץ ישראל ליהודים. ובסוף, אחרי 45 דקות של נאום, לא, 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 ולכן אנחנו מצביעים בעד. הוא קיבל טלגרמה, ברגע האחרון הוא קיבל טלגרמה בעד. אבל רוסיה דחפה כל הזמן, אבל אחר כך מיד התחרטה. אבל כמו... רוסיה היה אחת ממדינות ראשונות שכם... היא דחפה את המדינת ישראל שתהיה. היא לקחה את כל המדינות הקומוניסטיות בעד, וזה השפיע על העולם. ונתנה לנו גם את הנשק הראשון. הנשק הרציני הראשון זה היה של רוסיה. דרך צ'כוסלובקיה. זה היה לרגע. כמו פרו לרגע, כמו קורש לרגע, כמו אנגלים לרגע, כמו הצרפתים לרגע, כל אחד ואחד מתחרט בהם. האמריקאים בינתיים לא, עדיין לא עזבו אותנו, זה אני לא יודע מתי זה יקרה. במלחמת ששת הימים היה דבר משונה שעדיין אני לא יודע מה היה. אנחנו הפצצנו אונייה אמריקאית, אם אתם יודעים. ליברטי. היום ישראל התקיפה את אמריקה. כדי שיהיה לנו סמל שגם אם אמריקה זה לא חלק, אולי בתוך המלחמה, או לקראת סוף המלחמה, היה אונייה במזרח התיכון של אמריקה, אוניית מלחמה של אמריקה, והאווירונים של ישראל הפציצו, נהרגו שם 25 אמריקאים. חבל, אבל לא יודע מה היה שם. זה גם להראות לנו שעם הגויים תמיד אי אפשר לסמוך. על כל פנים, רוסיה, אני חושב שזה היה גוג ומגוג, כי רוסיה שלחה למזרח התיכון המון נשק נגדנו. לא רק נשק, גם האסטרטגיה של רוסיה קיבל מכה קשה. במלחמת ששת הימים, גם מומחים סובייטים היו פה נגדנו. הצבא של הערבים, המומחים שלימדו אותם איך להילחם, היו רוסים. טוענים שאפילו שמעו בקשר רוסית, שמפקדים רוסים היו גם כן, ודיברו ביניהם ברוסית. זה אני כבר לא יודע אם זה מדויק או שזה רק שמועות. ועכשיו היא עוזרת? היא עוזרת להם, אבל לא, מצרים עזבה את רוסיה, היא הלכה לאמריקה. סאדאת הלך לאמריקה. גם בפולין, סוף של יבדות בפולין, היה לעזרה של סובייטים, של קומוניסטים. כי אחרי 67 היה עלייה האחרונה של יהודים מפולין לארץ ישראל. זה היה סוף של יהדות, סוף של חיים דתי. כי רק היה משהו קומוניסטי. ארגונות קומוניסטיות, שהם היה קשר עם יהודים, אבל זה לא כל כך... כן, אז זה מה שאני חושב פה, שכיבודי אביהם, יוצא שפבליק מרוזוב היה לו תפקיד בהיסטוריה. זה לא בטוח שהיה דבר כזה, חושבים שזה לגנדה. פבליק מרוזוב חושבים שזה לגנדה. אבל לא חשוב, זה הרס את המושג כיבודיו של זכות של הרוסים. לכן אני חושב שכתוב פה על האדמה שהזכות שלנו על ארץ ישראל תלוי בכיבודיו. זה נושא חשוב מאוד. העניין של כיבודיו, המצווה היא חשובה. למה? כי המסורת, ולכן יש הבדל גדול
אצל משפחות של שומרי תורה ומצוות יש הרבה יותר כיבודיו מאשר אצל משפחות קולוניות. הישראלי הרגיל יש לו בעיה עם הכיבודיו. זה הסיפור. הסיפור שאני רגיל לספר לכם עם רבי יעקב קמנצקי באבירון שנסע שם עם, עם ציוני זקן, מנהיג ציוני זקן, שהוא שאל למה אתה זכית, הבן שלו היה מכבד את רבי יעקב, הנכדה שלו הייתה שם, כולם עזרו לו ודאגו לו, למה לא? אז הוא אמר לו, בגלל שאנחנו מאמינים בהר סיני, אז אני יותר קרוב מהבן שלי להר סיני. הבן שלי יותר רחוק, הנכד עוד יותר רחוק, לכן הוא רספקט, נותן לי רספקט, אני יותר קרוב להר סיני, אני דור קודם. אבל אתה מאמין שאתה בא מהקוף, אז הבן שלך יותר רחוק מהקוף, והנכד שלך עוד יותר רחוק מהקוף, לכן הוא לא מכבד אותך. זה נקודה עמוקה כאן, מה שהוא אמר לרבי יעקב. זה לא רק ציני, תשובה צינית, אלא אמת. זאת אומרת, כיבוד אבן זה תלוי גם בשמירת המצוות. לכן זה נמצא בלוח של בן אדם למקום. עכשיו סיימנו את בן אדם למקום, עכשיו מתחיל בלי שמו של הקדוש ברוך הוא. זה דברים טבעיים. לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, לא תענה ברכה את שקר. לא תחמוד בית רעך, לא תחמוד אשת רעך, עבדו ועבדו שרו וחברו וחלשו לרעך. זה פשוט לא תרצח, כוונה חיי אדם הם קדושים. אסור לבן אדם לגוע בחיים. חיים זה לא דבר ששייך לאדם. אסור לבן אדם לקחת את החיים של הסויסייד, זה עבירה הכי חמורה. התאבדות, שאדם הורג את עצמו. החיים הם לא שייכים לנו. אסור לנו לקצר חיים של חולה, אפילו הוא סובל, אפילו יש לו סופני, מחלה סופנית שכבר אין סיכוי שיעברי ממנה. אסור לנו לגוע לקצר חיים של בן אדם. החיים לא שייכים לאף אחד. רק פושע שהתורה צוותה להרוג אותו, אבל ככה אין לנו שום זכות, או במלחמה מי שרוצה להרוג אותנו, הבא להורג לך השכם להורגו. חיים של בן אדם הם דברים קדושים מאוד. ואם הוא בעצמו מבקש... אסור. יש בהולנד אפטנזיה. אני יודע, אין דה, על פי ההלכה אין לנו, אף אחד לא בא לבית על החיים. לא האדם עצמו וכל שכן לא זרים. אפילו אדם בעצמו לא בא לבית על החיים שלו. זה לא שייך לנו החיים, חיים משייכים לאלוקים, אסור לגוע בחיים. לכן היהודי בדרך כלל נזהר יותר מהגוי לשמור על החיים. הכי הרבה הולך לרופא זה היהודי, בסטטיסטיקה העולמית מי הולך הכי הרבה לרופא זה היהודי, וגם כן הרופאים הגדולים בעולם הם יהודים. אנדרס וסליוס, נדמה לי, זה היה הרופא המודרני הראשון. את הספר הרפואה שלו כתוב גם באותיות עבריות כל מיני שמות של עניינים רפואיים. הרופאים פעם היו יהודים. וגם היום הרופאים הגדולים בעולם בדרך כלל הם יהודים. כי זה התפקיד שלנו. חיים, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נחיה. התורה היא תורת חיים. חיים... איך אמר, נדמה לי, זה אחד מהחיזבאללה, או לא, או איראנים, אני לא יודע מה. אתם, מי שגדל על תנ"ך, אכפת לו החיים, רוצה חיים. לנו, אנחנו רוצים את המוות. שני התרבויות לא ייפגשו. אתם התרבות של התנ"ך זה חיים. התרבות של האסלאם זה המוות. לכן הם מתאבדים, סויסייד. זה, כמו יפנים, עם חרקירי, אז הם מתאבדים עם הפצצות, שיד, אנשים הולכים ומתפוצצים, נהרגים. ערבים, התרבות שלהם זה מוות. אומר האוויר שלכן אסור לכהן היהודי להתאמן למתים. כי התרבות שלנו, הקדוש ברוך הוא רצה שנחנך את עצמנו חיים ולא מוות. ולכן לא תרצח זה מצווה הכי חמורה, אחד מהדברים, שלושת הדברים שאסור, אפילו אם ירגו את הבן אדם, אסור לו להיכשל בזה. לא תרצח, לא תנף, זה עריות,
לא תגנוב, גם אסור לגנוב. לא תענה ברך עד שקר, זה גם נאמר עלינו. לא לעדות, לא רק בבית המשפט, אלא הקדוש ברוך הוא אומר שהיהודי זה עד של הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו לא מעידים על הקדוש ברוך הוא שהוא אלוקים, אז הקדוש ברוך הוא מעניש אותנו. כתוב בפרשת ויקרא, והוא עד הוראה, שאנחנו עדים של הקדוש ברוך הוא ואנחנו צריכים לספר לגויים שיש אלוקים. אז זה מה שכאן, אמנם פה מדברים לא תענה ברכה את שקר בבית דין, אל תהיה זהיר כשתמיד, שיהיה אמת, אבל זה גם כן אמור על עדות מול הקדוש ברוך הוא, שאדם צריך להעיד, לפרסם בעולם, הפסוק בישעיהו קורא לנו, ואתם עדיי, אנחנו עדים של הקדוש ברוך הוא. לא תחמוד, מה זה איסור לא תחמוד? אין מצווה, אם אני רואה אוטו יפה אצל מישהו, ואני קונה, רוצה לקנות גם כן אוטו כזה, זה מותר או אסור? מה אתם אומרים? זה שייך לאיסור לא תחמוד? אני רואה מכונית יפה אצל מישהו, ואני רוצה לקנות גם כמו המכונית שלו, מותר או אסור? לא אסור, באמת לא אסור. אסור אם אני רואה מכונית שלו, אני רוצה את המכונית שלך, זה אסור. מה? אם אני רואה מכונית אצלך, ואני רוצה את זה שלך לקחת לי, אבל מכונית כמו שלך מותר, זה ההבדל בין חמדה לבין קנאת סופרים תועבי חוכמה. מה זה קנאת סופרים שמותר? אני רואה אותך חכם, אני רוצה להיות גם חכם כמוך, זה בסדר. זה אדרבה, זה מדרבן את הבן אדם. איך אנחנו התקדמנו? העולם מתקדם בגלל שאנחנו מקנים אחד בשני. ראינו בית יפה, אנחנו רוצים גם בית יפה. בסדר, תעבוד קשה, תאסוף כסף ותקנה לך בית יפה, זה מותר. אבל אם אני רוצה את הבית שלך, זה אסור. לכן תסתכלו טוב את הלשון. מה כתוב? לא תחמוד, את מה אסור לחמוד? לא תחמוד את הבית של רעך. לא שלא לחמוד, שיהיה לך בית כמו לרעך, אלא את הבית שלך, רעך אסור לך לחמוד. שזה, לא תחמוד אשת רעך, עבדו, עמותו, שורך, עבור, וכל אשר לך. שזה לקחת לעצמך, אבל אם אתה רוצה שיהיה לך כמו לשני, אדרבה, זה מדרבן את האדם לעשות משהו. לחמוד זה לרצות? לרצות את של השני שיהיה שלך. לרצות את של השני שיעבור אליך. זה חמדה. החמדה היא שאדם רוצה לקחת מהשני את מה שיש לו ולהעביר את זה אליו. זה חמדה. טוב, גמרנו פה את 10 הדיברות. עכשיו, וכל העם, פסוק תתוו. לא, אפשר. נמשיך כבר. וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת כל השופר ואת ההר השן. וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק. כל העם רואים את הקולות. פרשת יתרו? יתרו, כן. פסוק תתווה עכשיו. למה רואים את הקולות? למה לא טוב לשמוע את הקולות? Why not enough to see to hear the voice? Why you need to see the voice? רואים, to see, the voice. אומר רש"י, כל המלמד, דבר אחד, רואים את הקולות, רואים את הנשמע, שאי אפשר למקום אחר. רואים את הקולות, לא רק שומעים, רואים. רואים את הקולות. אני חושב לפרש את הפסוק כך. זה בא ללמד אותנו, בעולם הטבעי, לראות צריך עיניים, לשמוע צריך אוזניים. חובת הלבבות אומר, כשאדם חי בעולם רוחני, אז הוא רואה בלא עיניים, שומע בלא אוזניים. זה בא להגיד לנו שבעולם התורה ההצלחה היא לא טבעית. רואים את הקולות, הקדוש ברוך רצה ללמד אותנו את היסוד הזה, שגם רואים את הקולות. לא רק שומעים את הקולות, אלא גם רואים את הקולות. זאת אומרת שהמגבלות הטבעיות לא נאמרו בתורה. וזה תוכלו להבין את הסוד, מדוע יש גדולי ישראל
הגדלות שלהם היא פנטסטית, אנחנו לא מסוגלים להבין את הגדלות שלהם, כי זה באמת לא טבעית. התורה זה בתהילים קי"ט, זה כפול שמונה. שמונה, העולם שלנו זה שבע, השבוע זה שבע ימים, הקשת זה שבע צבעים, הטון עם מוזיקה זה שבע, זה העולם שלנו. שמונה זה כבר עולם מעל הטבע, לכן ברית מילה זה ביום השמיני, שזה מעל הטבע. יהודי צריך להיות לדעת שהוא גם מעל הטבע. over the nature, מעל הטבע. אז כאן, הקדוש ברוך רצה להראות לנו שבמעמד הר סיני, שאנחנו יכולים להשיג דברים שאנחנו באופן טבעי מוגבלים ולא מוכשרים, לא. כשזה מגיע לעולם הרוחני, לעולם התורה, אז יש כוחות אחרים לגמרי, כוחות לא טבעיים. לכן רואים את הקולות, את הלפידים, ואת כל השופר, רואים גם את קדוש ברוך הוא, לא רק שומעים, רואים. ואת הר השן וירע וינו ויעמדו מרחוק. ראו את זה, וחז"ל אומרים שהם זזו אחורנית ומלאכים החזירו אותם. הפחד והאימה של מתן תורה זה חדר לנשמות שלנו לעולם. פשוט התרחקו לגמרי ויצר להחזיר אותם. כמו שכתוב מלאכי השרת באים מסיים אותם להחזירם שנאמר מלאכי צבקות ידדון ידדון. ואמרו אל משה, דבר אתה עמנו ונשמע ודבר עמנו ויקים פן למות. הם רצו שמספיק, ראינו, די, לא רוצים יותר. בהתחלה הם אמרו, אנחנו רוצים לראות את ההתגלות האלוקית אנחנו בעצמנו. כשראו את זה, הם פחדו מאוד. התוספות מסביר שבגלל זה היה צריך לקוף עלינו הר כגיגית. כי ראינו את האחריות. במעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא הרים את הר סיני, זה השאלה אם זה כפשוטו או רק סמלי, הרים את הר סיני ואמר להם, אם אתם לא מקבלים את התורה, ההר ירד על כולכם ויקבור אתכם. למה צריך את זה? הרי אמרו נעשה ונשמע קודם. אומר תוספות בגלל שהם פחדו, ראו את האחריות הגדולה של האש הזה, אז הם אמרו, לא, לא, אנחנו רוצים לחזור בנו. דבר אתה עמנו ונשמע ואל ידבר עלינו אלוקים פן למות. ויאמר משה לעם, אל תיראו. אתם לא צריכים לפחד, כי כל הדבר הזה זה לא בשביל שתמותו, אלא כי בעבור נעשות אתכם באלוקים, בעבור תהיה יראתו על פניכם לבית פרטיו. מה זה נעשות? אומר רש"י, לשון הרמה וגדלות, לא ניסיון, לא פרוב, אלא ליפט. נעשות פה הכוונה להרים אתכם. כי בעבור ניסיון יש לזה שני מובנים תמיד, פרוב או ליפט. להרים את האדם שעומד בניסיון ומתרומם למדרגה אחרת. כי לבעבור נעשות אתכם באלוקים ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תרתעו. וימוד העם מרחוק, ומשה ניגש אל ערפל אשר שם האלוקים. באמת העם נשאר במקומו, ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים. הערפל אשר שם האלוקים, תמיד תזכרו, יש ענן, יש ערפל ויש עשן. כשאתה חושב שאתה הגעת להבין את הקדוש ברוך הוא, אז תדע לך, הקדוש ברוך הוא זה ערפל, זה ענן, זה עשן, אתה רואה רק דברים שגורם לך לחשוב שהתקשרת אל הקדוש ברוך הוא, אבל אתה לא ישיגי או משיגי הגוף. שכאן לעבור נסות אתכם, אומר רש"י, לגדל אתכם בעולם שיצא לכם שם באומות שהוא בכבודו נגלה עליכם. הרמב"ן חולק על רש"י, הוא אומר להרים אתכם בדרגה רוחנית אבל לאו דווקא בשביל העולם. אבל אני לא יודע למה לחלוק על רש"י. רש"י נראה לי מאוד מאוד מעניין, הגיוני, שהמעמד הר סיני
אנחנו היינו במעמד הר סיני בשביל שהעולם לא היה ראוי לזה. אנחנו קיבלנו את התורה, כתוב בתורה של תנחומה, אלוקים נתן את התורה על ידינו בשביל העולם. אז זה הכבוד הכי גדול, שאנחנו קיבלנו את התורה בשביל העולם, להיות המורים של העולם. לכן אני חושב ש... כי הרמב"ן שואל מאיפה הגויים יודעים שהיינו בהר סיני, ודאי הגויים קוראים את התנ"ך ורואים את זה. היום, היום, היום שאנחנו רואים שהגויים מושפעים מאיתנו, היה, סיפר לי בשבוע שעבר יהודי מרוסיה, שגוי בא לחנות, בא אצל היהודי לקנות, עשה לו הנחה גדולה מאוד. הגוי עשה ליהודי הנחה גדולה. הוא שאל אותו, למה? מה אתה עושה? הוא אמר, אתה יהודי, אני בנוח, אנחנו צריכים לכבד אתכם. צריך לתת לך כבוד. זה מה שאני חושב שכאן מה שרש"י אומר. אנחנו קיבלנו את התורה בשביל העולם. הרי מה הגויים אומרים, הנוצרים? אנחנו היהודים החדשים. זה, אתה יודע, הכבוד הכי גדול, הקומפלימנט הכי גדול שמישהו מחכה אותך, עושה, אומר אני כמוך. זה הקומפלימנט הכי גדול שיכול להיות. שמישהו רוצה להגיד שאני כמוך. חיקוי. לעשות כמוך. נוחמח ביידיש, אני לא יודע. פרודי, כן? לעשות, אני רואה אותך ככה, אני רוצה לעשות... לא, פרודיש. אני לא יודע את המילה. זה לא כמו קהל, זה לא כמו פרודיש הזה. פרודיש זה פסים. זה פסים. זה כמו בציאטרון, זה... לא יודע אם פרודיה, לא. חיקוי זה לא בזה ככה. חיקוי הכוונה ככה. אני רואה אותך לובש מיל וחליפה יפה, אני רוצה גם כאילו להראות שכאילו אני גם מחפש מיל כזה כמוך, להיות כמוך. זה לא פרודיה, זה... ויאמר אדם מרחוק, כמו שניגש אל אפל השם אלוקים. כן, ויאמר השם אל משה, כה תאמר בני ישראל, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם, ראיתם בעיניים שאני דיברתי אתכם, מן השמיים דיברתי לכם. אומר רש"י, פעם אחת כתוב, וירד השם על הר סיני. מה זה מן השמיים? הרי על סיני, השם ירד השכינה על הר סיני. בא כתוב השלישי והכריע ביניהם, מן השמיים ישמיך את קולו לעזרך, אבל הארץ ראה את ישועה הגדולה. כבודו בשמיים וישוב וגבורתו על הארץ. דבר אחר, הרכין שמיים ושמי שמיים יציאם על ההר. וכן הוא אומר, וית שמיים וירד, שהקדוש ברוך הוא הוריד את השמיים. לא תעשו איתי אלוהי חסף ואלוהי זהב לא תעשו לכם. אסור לעשות שום דבר חיקוי לקדוש ברוך הוא. לא ציור ולא דברים. מה זה אלוהי זה? לא לעשות כוכבים, מזלות, קרובים, מלאכים. הגויים עושים כל מיני... אתם רואים את ה... זה דבר מעניין מאוד. הגויים יש שני מינים. הנוצרים, מה עושים? איקונות, פסלים, תמונות, כל הכנסיות שלהם מלאים. המוסלמים, שום דבר לא, שום תמונה. גם אנחנו, יש לנו רק בית המקדש קרובים. היהודי עושה קידוש, שותה יין בשבת. הגוי, אם הוא אירופאי, הוא שותה וודקה ושיקור. לערבי, אסור, אסור לו לשתות שום טיפת אלכוהול. ותמיד הם קיצוניים, הגוי תמיד קיצוני, הם תופסים, לנו יש שבת באמצע, אז בא הגוי, הנוצרי תפס את המוצאי שבת, ומה המוסלמי תפס את ערב שבת, אבל את השבת הם לא תפסו, לא יכולים, זה שבת שלנו. הם לא כל כך... ברית מילה, הערבים רצו לעשות ברית מילה כמו היהודים, אז מה הם עשו? 13. זה ישמעאל. זה בגלל ישמעאל. הקדוש ברוך הוא דאג לנו שלא יהיה בשמונה ימים. ויש נוצרים שעושים את הניתוח היום, ויודעים כמה זה בריא, אז הם עושים ניתוח לילד שלהם. מתי הם עושים את זה?
כשיוצא מבית חולים, לפני שמונה. ובכניסה של אתיופים הם עושו גם ברית מילה, ואני חושב שגם במצרים. כן, אבל... אבל עם ישראל יש לו את המיוחד, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו תמיד. אז זהו, גם פה, גם בעניין הזה, בכנסיות הנוצריות מלא תמונות. אצל הערבים אין שום דבר. לנו בבית המקדש היה, גם כן היה קרובים. צריך לדעת להשתמש בכל דבר, אבל נכון. הגוי יש לו או דיסקוטק או מונסטרי. ליהודי אין לא דיסקוטק ולא מונסטרי. יש לו רק, יש לו שבת, יש לו קדושה, חיים קדושים. יש בלסר. יש לזה. זה הכל בא מהגויים, אם יש דיסקוטק. הדיסקוטק זה לא של יהודים, זה של גויים. עכשיו יש לנו תמונה של הצדיקים. כן, בסדר, אבל... אבל לא תמונות של מלאכים וכדומה. אבל אין פסילים. אה? אין פסילים. בואו, נמשיך. מזבח אדמה תעשה לי, וזבחת עליו את עלותיך ושמך את זולך ואת כרחה בכל המקום אשר אזכיר את שמי יבוא אליך ובאותיך. כל מקום אשר אזכיר את שמי, מה הכוונה? רש"י אומר, נותן לך רשות להזכיר את שמי, את שם המפורש שלי תבוא, שם אני אבוא. בבית המקדש מותר להזכיר את שם המפורש, י"ג ו"ק. אבל שם הכהנים היו מברכים את העם. בשם הוויה, אזכיר את שמי. אבוא אליך ברכתיך בברכת הכהנים של בית המקדש, אם אזכירו שם שמיים. ממזבח הבנים תעשה לי, לא תבנה את המגזית, כי חבך ינפת עליה ואת חלליה. אם מזבח הבנים תעשה לי, זאת אומרת, לא תבנה את המגזית, כי חבך ינפת עליה וחלליה, הכוונה אסור לגוע ברזל, שבזה כלי נשק, עושים מברזל, עושים כלי נשק, אסור לגוע באבנים ברזל, כי זה סמל, המזבח זה סמל לשלום, סמל לקדושת החיים, לכן אסור להשתמש עם ברזל. לא דבר, לא תעלה במעלות על מזבחי שלא תגלה עבדך עליו, תעשה לא מדרגות, אלא כבש, כבש זה סליפ, זה... איך קוראים לזה? אני... בלי מדרגות לעלות, אלא כבש, באגדית. או, רמפ? רמפה כזאת. כמו רמפה. רמפה. No, the thing that you've got here at the entrance. So you have the stairs and you have... רמפה. שיפוע, מהבנים שיפוע, לא מדרגות, לא מדרגות ככה, אלא ישר לשיפוע. כמו... כך פה בכניסה. כמו בכניסה לישיבה שם, בצד ההוא. לא, פה יש לך מדרגות, שם. פה, בשטח. שם, בכניסה. פה, בצד שמאל. כן, כן, יש כאן. כן, יש שם, כן, זה כמו כבש, נכון. על יד המדרגות, על יד המדרגות יש. כן, יש. לא, בית המקדש של המזבח, אסור היה לעלות במדרגות, לא סטפ, רמפה כזה. בגלל צניעות? לא, רש"י, תראו את הרש"י, רש"י אומר כאן דברים מעניינים מאוד. אומר רש"י כך, תסתכלו. למה? לא תעלה במעלות, כשאתה בונה כבש למזבח לא תעשה מעלות מעלות, מדרגות, אלא חלק יהיה ומשופע. למה? אשר לא תגלה ערוותך, שעל ידי המעלות אתה צריך להרחיב פסיעותיך, אף אגב שאינו גילוי ערווה ממש, הרי עשית כתוב ועשה לך ומכנסה בה, לבשו מכנסיים, מכל מקום, הרחבת הפסיעות זה זלזול מסוים, קרוב לגילוי ערווה, אתה נוהג מנהג ביזיון, והרי דברים קל וחומר. ומה הבנים אלו, שאין בהם דעת להקפיד על ביזיונם, אמרה תורה, אוי, ויש בהם צורך, לא תנהג בהם מנהג ביזיון.
חברך שהוא בדומה את יצרך, הוא מקפיד על ביזיונו על אחת כמה וכמה. מזה בא ללמד אותנו, המזבח בא ללמד אותנו איך לכבד. לא כתוב שצריך לשמור על כבוד המזבח, כבוד האבנים. שאל רב חיים שמואל לוי, למה בבית מותר לעלות במדרגות? לא רק שבבית מותר לעלות על המדרגות, איך באים לבית המקדש בהר הבית? מדרגות. הר הבית היה מדרגות מדרגות. מה ההבדל? אני אומר ככה, כשאדם נמצא על המזבח, המקום קדוש, מרמם את האדם, ואז הוא צריך להרגיש כבוד גם לאבנים. שבגלל שהוא נמצא במקום קדוש, המקום משפיע לאדם. זה מה שדיברנו גם קודם, שארץ ישראל משפיע על בן אדם, המקום. גם ירושלים משפיע. במדרשים רואים שאנשי ירושלים היו אנשים יותר מיוחדים. יקיר ירושלים, המקום משפיע, אנשי ארץ ישראל זה אחרת, אנשי ירושלים עוד יותר ובמקדש עוד יותר. כשאדם נמצא במקום קדוש, המקום משפיע על הבן אדם, הזמן משפיע על בן אדם ומקום משפיע על בן אדם. כמו שהגמרא אומרת שעם הארץ בשבת לא משקר. אפשר לשאול אותו על תרומות ומעשרות, ואז הוא נאמן בשבת. אימת שבת עליו, שבת משפיע עליו שלא ישקר. אם אני צריך לדעת אם הוא ייסר או לא ייסר, בשבת אני יכול לשאול אותו. מה לקח מעשר מהתבואה שלו? נשאר לנו רק משפטים. תפתחו משפטים. סוף פרשת משפטים, פרק רב ד' ואל משה אמר, עלה אל השם, אתה ואהרון, נדב ואביהו ושבעים זקני ישראל ושתחוויתם מרחוק. תעלו אל השם, מה הכוונה פה? מה שלמעלה אמור, היה אמור רק הזקנים, פה כתוב גם אהרון, משה ואהרון והזקנים, פה יש עוד פירוט, גם נדב ואביהו, הבנים הגדולים של אהרון, שהם בסופו של דבר עשו שגיאה אחר כך וקיבלו את העונש שלהם שמתו צעירים, הם היו חשובים מאוד. שאלה, מתי זה מדובר? רש"י אומר, פרשה זו נאמרה קודם עשרת הדיברות, בדלת בסיוון נאמרה לא עלה. זה מה שרש"י לומד. רש"י לומד שזה נאמר לפני מתן תורה, הפרשה הזאת, כל מסור. אבל למה זה כתוב אחרי כן? ופה אין קולות, אין ברקים, אין ניסים, הכל בדרך הטבע. מכאן אני לומד ש... קולות וברקים זה אמנם עושה רושם גדול על בן אדם, אבל לזכור צריך דווקא החיים האפורים הם יותר. כמו שאמרנו בפסח, הזכרנו את השיעורי דעת של הרב בלוך, שיעורי דעת. למדנו שם, הוא הסביר למה מצע מרור כל כך חשוב. דווקא הדברים היומיומיים, האפורים, הם הדברים החשובים. הם משפיעים יותר על בן אדם, דווקא דברים... אם אדם, דברים שרגש גדול, הם מעוררים מאוד את האדם, אבל אחר כך זה עובר. נשכח. אז פה מתן תורה, דווקא מתן תורה השקט הזה, כאן קבלת התורה הזאת שכאן אנחנו נלמד אותה בעזרת השם, היא מלמדת אותנו דווקא את הנקודה הזאת. אז כאן הרמב"ן לא מקבל את רש"י. הרמב"ן אומר, אני אקרא לכם פה את העמק דבר.
פירש רש"י, כל הפרשה נאמרה קודם עשרת הדיברות. הרמב״ם מתאמץ לפרש שהיה אחר כך, כמו שהסדר כתובים. אף אגב שהמכילתא פרשת יתרו מבואר כפירש רש"י, אומר הרמב״ם, בגלל שאחר כך יש ברייתא אחרת, שביום שמתן תורה נעשו כל המעשים, כלומר לאחר עשרת הדיברות, לזה שומעים, שמר כהלכה. והרמב״ם תומע שבגמרא גם כתוב כמו רש"י. טוב, על כל פנים, זה ברור שהיו כל המעשים האלה בחריטת הברית לפני עשרת הדיברות. כשקדוש ברוך הוא קראת איתם ברית, הכל היה לפני עשרת הדיברות. למה פרשת משפטים שהייתה לפני מתן תורה כתובה אחרי יתרו? כדי ללמד אותנו שהמשפטים על דרך המזבח, דרך בית המקדש קיבלנו במשך הדורות את ההבנה בתורה. כל דור ודור הסנהדרין היו צריכים להסביר לנו את השאלות שהתחדשו בכל דור ודור הסנהדרין. אבל אז הוא אומר ככה, אז הוא רוצה להגיד שפרשת משפטים כולה נאמרה לפני מתן תורה, ולכן זה כאן הכנה למתן תורה. כל המשפטים נאמר למשה, עלה אל השם כל העניין עד ויחלו וישתו, ואחר כך היה עשרת הדיברות, ואחרי עשרת הדיברות בא, כדי לשם הדברים כולכם, למשכן. אז הוא שואל, למה פה יש הנדב והאביהו מה שאנחנו גם שאלנו? זאת אומרת, כי כאן מדברים עוד לפני מתן תורה, ההר עוד לא נתקדש. לכן, נדב ואביהו גם עלו להר. אחרי כן, אחרי מתן תורה, כבר רק משה ואהרון. השתחוויתם מרחוק, בכל זאת מרחוק. וניגש משה לבדו אל השם, והם לא ייגשו. אחר כך, משה ניגש לבד, הם עולים איתו. ואחר כך, למה צריך לעלות איתו? זה חשוב מאוד להבין את הכלל הזה. גם בעקדת יצחק, אם אתם זוכרים, מה היה? הוא הולך עם שני נעריו איתו, ומה הוא אומר להם? שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשוב עליכם. רואים מכאן שבדרך אנחנו צריכים לקחת כל מי שיכולים לקחת איתו. אבל להגיע אל המטרה זה רק השלמים. ומשאירים אותם מאחריהם, ואז אנחנו באים וחוזרים לספר לגויים. גם הגויים הולכים איתנו חלק מהדרך, הם לא מצליחים להגיע אל המטרה, ואז אנחנו חוזרים אליהם וללמד אותם. ככה כנראה יהיה בימות המשיח גם כן. אנחנו הולכים עם הגויים למשיח, הם יישארו באמצע, אנחנו נצטרך להגיע עד הסוף, ולהחזיר את הדברים, אחר כך לחזור ולספר לגויים וללמד את הגויים איתנו. זאת אומרת, אנחנו הולכים בדרך, כל מי שאנחנו יכולים לקחת איתנו, אנחנו לוקחים איתנו. אבל אנחנו צריכים לדעת שלא כולם יכולים להגיע למטרה. גם פה, משה רבינו הולך עם אהרון, אדם וביהו והזקנים, אבל הוא יודע שאת השלמות, חז"ל אומרים ככה, אלף נכנסים למקרא, מזה נשאר מאה למשנה. מזה עשר לתלמוד, ובסוף אחד להוראה. אז אנחנו מכניסים את מי שאפשר להכניס, אנחנו מכניסים, אבל צריכים לדעת שלא כולם מגיעים. וזה אחד מהדברים המעניינים היום. אנחנו רוצים שכולם יהיו תלמידי חכמים, זה לא כך פשוט. לא כולם יכולים להיות. אלף נכנסים לחדר, ואחד יוצא להוראה. היום אנחנו רוצים שכולם יצאו להוראה, זה דבר חשוב. אני צריך עוד להבין את המציאות של החיים. אז טוב, זה בלי נדר, מחר, ביום ראשון, עוד נגמור את זה, אחר כך צריך ללמוד רות. מגילת רות, אחר כך שבועות.